נפילות, אחי, נפילות של החיים בנבטים. מה זה הכל נבטים? נפילות בנבטים, אחי. נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו, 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 וואו. וואו. הכל נופל לנבטים, אני אומר לך, מתקפה אחת החזקות. אימאלה, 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 זהו, למקלט. אימאלה, מה זה? יו, יו, אימאלה, יו. طب ضعوف يا ابو لن على المطار اقسم بالله يا ابو نخسرهن يا ابو يا المطار